ואמרנו שהמקור העיקרי להכרת תקופת הגאונים הוא החיבור של רב שרירא, שחי בסוף התקופה, איגרת רב שרירא גאון. כשאנחנו מגיעים לתקופת הראשונים, אז יש לנו לראשית התקופה הזאת גם כן ספר חיבור שהוא המקור החשוב בשביל הכרת התקופה, לפחות בחצי מהפזורה של עם ישראל, דהיינו בחלק הספרדי צפון אפריקאי, והוא נקרא בשם ספר הקבלה, שחיבר אותו רבי אברהם הלוי בן דוד או בן דאוד, שנקרא בשם הרייבד הראשון. היו שלושה אנשים שנקראו בשם הרייבד בתקופת הראשונים. הרייבד הראשון זה רבי אברהם הלוי בן דאוד, והשני זה חכם בפרובן שנדבר עליו, והשלישי זה הרייבד בעל ההשגות המפורסם. בכל אופן, הוא חיבר ספר אחד במחשבת האמונה, נקרא בשם האמונה הרמה, והספר השני זה ספר הקבלה, שהוא ספר של תולדות, תולדות עם ישראל, מבריאת העולם, בעצם ספר היסטוריה. כשהוא מגיע, הוא סוקר גם את תקופת הגאונים, וכשהוא מגיע לתקופה הקרובה אליו, הוא מוסר לנו כל מיני פרטים מאוד חשובים, שלא ידועים הרבה הם לא ידועים ממקורות אחרים. מה קרה שהתחלפו התקופות? איך זה שעברו מתקופת הגאונים לתקופת הראשונים, ואיך בדיוק היה המעבר בין התקופות? אז יש דבר אחד פשוט, שתקופת הגאונים הסתיימה כאשר נסגרו הישיבות בבבל. היו שתי ישיבות שהיו קיימות במשך מאות רבות של שנים, ישיבת צורה וישיבת פומפדיטה, שהן בעצם שתי הישיבות של רב ושמואל מתחילת תקופת המוראי בבל. נהרדיה זה פומפדיטה וסורה זה סורה, והם נסגרו באמצע המאה ה-11 למניינם. כאשר נסגרו הישיבות, נסתיימה תקופת הגאונים, ומאז קוראים לתקופה הבאה תקופת הראשונים. אבל זה לא היה ביום אחד, הייתה איזה תקופת ביניים שבה בסוף תקופת הגאונים בבבל התפתחו כבר מרכזים נוספים של תורה בעם ישראל, בזורה, בתפוצות, ובסוף תקופת הגאונים הם כבר הגיעו למעמד של מרכזי תורה עצמאיים. אמנם עד כל עוד שהיו ישיבות צורה ופומפדיטה הקיימות, וגם בארץ ישראל עוד היה מקביל של ישיבה של הגאון הארץ ישראלי, אז היה מקובל בעולם הרחב שמחוץ לארץ ישראל ובבל, שהסמכות ההלכתית נמצאת כאן, בעיקר בבבל, גם קצת בארץ ישראל. אבל במשך הזמן, בסוף תקופת הגאונים, כבר היה מצב שבו בארצות שונות בפזורה היו מרכזי תורה, היו ישיבות, היו מקומות שבהם גדלו גדולי תורה, ומיד כשהסתיימה תקופת הגאונים כבר בעצם יכלה להתחיל תקופה חדשה של יצירה תורנית ושל סמכות תורנית. בספר הקבלה הוא תולה את המעבר בין התקופות באיזה סיפור מסוים, שיש בו קצת מימד אגדתי קצת, אבל אין ספק שיש בו גם גרעין היסטורי אמיתי.
והסיפור הזה נקרא סיפור ארבעת השבועים. נקרא אותו מתוך ספר הקבלה. מספר על סוף תקופת הגאונים, על רב שרירה, ואחר כך על רב היי. רב היי היה ראש ישיבה במשך 40 שנה, דורו דור שמיני בגאונות, ובסופו של דבר, אחר חזקי הראש ישיבה וראש גלות, פסקו ישיבות הגאונים. חזקי היה ראש גלותה, היה המנהיג המדיני של יהדות בבל, שהוא נפטר, אז פסקו הישיבות של הגאונים. וקודם לכן, הייתה סיבה מעת הקדוש ברוך הוא, שנחרט חוקם של הישיבות. שהיה הולך אליהם מארץ ספרד וארץ המערב ואפריקיה ומצרים. כלומר, מה פירוש נחרט חוקם? שהפסיקו כבר לשלוח כספים לישיבות בבבל מכל ארצות הים התיכון. למה? מפני שהתחילו לקום ישיבות במקומות אחרים. איך זה היה? וכן הייתה הסיבה, שיצא ממדינת קורטובה שליש ממונה על ציים. כלומר, מפקד צבא בים, מפקד של ימיה ממדינת קורטובה, שמו בן דמחין, הוא יודע את השם שלו, שלחו מלך ישמעאל בספרד, והיה ממונה על ציים לכבוש ספינות אדום. זה ידוע שהייתה מלחמה בין המוסלמים לבין הנוצרים במשך הרבה זמן. בספרד היה חלק נוצרי, זה החלק הצפוני, וחלק מוסלמי, זה החלק הדרומי, והם כל הזמן היו במלחמה ביניהם, וגם היו מעורבות בזה ארצות אחרות של הים התיכון. איטליה, פרובנס. אז הוא אומר שאותו מפקד צי, נשלח על ידי מלך ישמעאל, דיינו על ידי השליט המוסלמי בספרד, לכבוש ספינות אדום. הייתה לו משימה צבאית לכבוש ספינות של הנוצרים, והעיירות הסמוכות לספר. והלכו עד חוף הים של ארץ ישראל. הספינות האלה של המוסלמים מספרד הגיעו עד חוף הים של ארץ ישראל, ונסבו אל ים יוון והאיים שבו, ומצאו ענייה ובער ואח חכמים גדולים, היו הולכים ממדינת ברי, למדינה הנקראת ספסטן. זה ערים באיטליה. איטליה, יוון, ברי זה באיטליה. ספסטן, לא יודע מה זה. בכל אופן, הם נסעו ארבעה חכמים בספינה, וחכמים אלו להכנסת קלה היו הולכים. וחבש בן דמחין את האונייה ואסר את החכמים. היו ארבעה אנשים בספינה הזאת, חכמים גדולים, שהלכו יחד לאיזה צורך מצווה, ואותו גנרל של או אדמירל של הצי הספרדי שווה את הספינה. מי הם היו ארבעת החכמים? האחד היה רבי חושיאל, אביו של רבנו חננאל. ואחר, רבנו משה, אביו של רבנו חנוך, אסרו עם אשתו ועם רבי חנוך בנו, ורבי חנוך בנו עודנו נער. השלישי, רבי שמריה ברבי אלחנן, והרביעי איני יודע שמו. אז הוא מספר על ארבעה חכמים ששלושה מהם הוא יודע את שמותיהם, ושלושתם הם אנשים ידועים ומרכזיים, כל אחד בארץ אחרת. רבי שמריה בן אלחנן היה ראש חכמי מצרים בסוף תקופת הגאונים, תקופת רב שרירה. רבי משה ורבי חנוך היה ראש חכמי ספרד
בתקופה הזאת, ורבי חושיאל היה ראש חכמי צפון אפריקה, בתוניס, בקיירואן. שלושת המקומות האלה, מצרים, תוניס וספרד, היו זכו להגעתם של חכמים גדולים, שיסדו שם מרכזי תורה. וזה היה בימי רב שריר הגאון. ההמשך של הסיפור הוא שהישמעאלים מכרו את רבי שמריה באלכסנדריה של מצרים, משם עלה למצרים והיה לראש, ומכרו את רבי חושיאל באפריקיה בחוף הים, ומשם עלה אל מדינת קיירואן, ושם היה רבי חושיאל לראש, ושם הוליד את רבנו חננאל בנו, והשלישי לקורטובה, שם מכרו את רבי משה ורבי חנוך בנו, ופדעו אנשי קורטובה. ואחר כך הוא מספר סיפור על קורטובה, הוא מספר, כי הוא היה שם, הוא ספרדי, אז הוא מספר מה בדיוק היה כשהגיע רבי משה לקורטובה. הוא אומר שבבית הכנסת בקורטובה ישב יהודי תמיד חכם, ששמו רבי נתן, וחסיד גדול היה, אבל לא היו אנשי ספרד בקיאים בדברי רבותינו זל. ואף על בכן, באותו מעט שהיו יודעים, היו עושים מדרש, יושבים ולומדים, מפרשים ועולים ויורדים, כלומר, מנסים ללמוד את הגמרא ולא בדיוק יודעים על דברים על בוריים. פירש רבי נתן סוגיה במסכת יומה על כל הזעת וילה, ולא ידע לפרשה. ורבי משה יושב לפאה אחת, ויושב בצד. קם אל רבי נתן ואמר לו, רבי, פשלו תבילות, לפי ההסבר שלך, יהיו לך יותר מדי תבילות. כששמע הוא והתלמידים את דבריו, תמו זה אל זה. ושאלו ממנו לפרש להם ההלכה. הוא פרש להם ההלכה כהוגן. וכל אחד ואחד שאל ממנו שאלות בכל הספקות שהיו להם, וישיב תשובות כרוחב חוכמתו. בקיצור, העמידו אותו בראשם, וזה היה רבי משה ורבי חנוך, החכם בספרד. למה אני אומר שיש בזה יסודות אגדיים? כי יש פה כמה פרטים שלא ידוע, כלומר שידוע ממקורות אחרים שהם לא היו בדיוק כך. למשל, הוא כותב שזה רבנו חננאל נולד בקיירואן. זה לא נכון. רבנו חננאל נולד ברומי, והוא נקרא בשם רבנו חננאל איש רומי. איפה הוא נקרא ככה? מה? יש מקור שאתם עכשיו אמורים ללמוד אותו. ברשב"ן ובבטרה, הוא מזכיר אותו כמה פעמים, בסור רבנו חננאל איש רומי. גם זה מה שאתה אומר נכון. שמכרו אותם, אחד מכרו במצרים, אחד מכרו פה, אחד מכרו שם. יכול להיות שיש פה גם סממנים של אגדה, אבל בכל אופן, מה שברור הוא ששלושת החכמים האלה הם חכמים ידועים, שכל אחד עמד בראש מרכז, בית מדרש, בארץ אחרת, בסוף תקופת הגאונים. רבי שמריה בן חנן במצרים, רבי חושיאל בקיירואן, ורבי משה בן חנוך בספרד. אלה חכמים ידועים, יש מהם תשובות, יש מהם שאלות שהם שאלו את רב שרירה ואת רב היי, אבל הוא מספר שבעצם הייתה סיבה מאת השם שהוקמו מרכזים כאלה בתפוצות, שבהם היו חכמים גדולים, שמקורם היה באיטליה דווקא, והם כבר יסדו בתי מדרש משלהם, אמנם היו בקשר עם הגאונים האחרונים, אבל כך צמחה למעשה צמחה אלטרנטיבה לגאוני בבל. וכיוון שצמחה אלטרנטיבה, אז גם פסק חוקם, כלומר שכבר במקום לשלוח כסף לבבל לישיבה, אז אמרו בוא ניתן לישיבה פה, נפתח את הישיבה הזאת שלנו. זה דבר שיש לו משמעות
מבחינה היסטורית, כל הדבר הזה של, של ההחזקה של הישיבות. איך באמת התקיימו הישיבות הגאונים? הם היו צריכים משאבים, והמשאבים האלה הגיעו מכל קהילות ישראל שנזקקו לגאונים, מפני שזאת הייתה הישיבה או הישיבות, שם היה מרכז התורה. אבל כאשר נוצרו מרכזים נוספים אצלם, אז הם לא ישלחו תרומות לבבל, אז יש להם איפה להשקיע במקום שלהם. אז זה מה שמספר בעל ספר הקבלה. רצית לשאול משהו? זה מה שמספר רבי אברהם מדוד. לגבי רבי חושל זה בטוח שהוא איטלקי. לגבי רבי שמריה בן אלחנן ורבי משה בן חנוך, אני לא יודע אם יש לזה מקור אחר. יכול מאוד להיות שכן, שהם באמת שלושתם היו מאיטליה, אבל מה שחשוב הוא זה שהם בעצם נשתלים, הם נשתלים בשלוש הארצות האלה. הם לא מבני המקום, הם מגיעים מבחוץ ונשתלים באותם הארצות, ומשם הם מתפתח בכל אחד מהם מרכז. כן. אבל אנחנו יודעים מה קרה לשבוי והרב הרביעי? לא, השבוי הרביעי אפילו לא יודע את שמו. אבל הייתה לו איזה מסורת כזאת, שזה היו ארבעה שבועים. טוב. אז אנחנו... כן. של אגדת ארבעת השבועים זה המקור היחיד. מה שידוע זה ש... כפי שאמרתי, שרבי חושיאל הגיע לקיירואן מאיטליה, זה ברור, יחד עם בנו רבנו חננאל, וששלושת השמות האלה זה שמות של חכמים אמיתיים, חכמים גדולים שהיו בקשר עם אחרוני הגאונים בבבל. אנחנו מתחילים בעצם את תקופת, את תקופת הראשונים בשני גדולי ישראל, שני חכמי ישראל בצפון אפריקה, שהם אחד בנו של רבי חושיאל, רבנו חננאל, והשני חברו של רבנו חננאל, רב ניסים, שנקרא רב ניסים גאון בספרות, אבל כלומר בשסים שהוא נתפס, נתפס ספר שלו שעוד נדבר עליו, הוא נקרא רב ניסים גאון, אבל הוא בעצם לא היה בבבל, הוא לא היה מגאוני בבל. זה כנראה טעות שקראו לו רב ניסים גאון, אבל בכל אופן שמו היה אצל הראשונים, קוראים לו רבנו ניסים. זה לא הרן המפורסם שאנחנו לומדים עם הריף, אלא רבנו ניסים בן יעקב מקיירואן. אז נדבר על שניהם קודם כל. רבנו חננאל, למה אני מתחיל מהם? כי הם חיברו ספרים. לגבי רבי חושיאל, אביו של רבנו חננאל, אנחנו לא יודעים שהוא כתב ספרים, אנחנו רק יודעים שהוא שאל שאלות את רבי ואת רב שרירא, ויש חליפת מכתבים כזאת ביניהם. אבל רבנו חננאל ורבנו ניסים כתבו ספרים. רבנו חננאל כתב בעצם פירוש לש"ס, שהוא הקיף את רוב מסכתות הש"ס, כנראה לא את כולן, כי בסדר קודשים למשל, כנראה שלא היה פירוש רבנו חננאל, אבל רוב מסכתות הש"ס, והפירוש שלו הוא היה פירוש יסודי, כמו שלנו רש"י הוא פירוש יסודי, שלומדים את הגמרא עם רש"י, כך בספרד ובצפון אפריקה במשך דורות למדו את הגמרא עם פירוש רבנו חננאל. וזה חשוב מאוד בשביל להבין את מקורות הראשונים שאחריו, כי הריף או הרמב״ם, הם לא למדו גמרא עם רש"י, הם למדו גמרא עם רבנו חננאל. ולכן חשוב מאוד לדעת שהתפיסה הראשונית שלהם של הגמרא הזאת הייתה מה שרבנו חננאל מפרש בפירושו. ורבנו ניסים כתב גם הוא פירושים על מסכתות, אבל כנראה רק על מסכתות בודדות, ולא הגיעו לידינו אף מסכת שלמה שלו. לעומת זאת, הוא כתב ספר נוסף בשם מפתח מנעולי התלמוד, שהוא כן הגיע אלינו. הספר מפתח מנעולי התלמוד הוא
שבכל מקום שבגמרא נזכרת סוגיה ממקום אחר, כאילו כדבר ידוע, אז הוא מסביר מהי הסוגיה הזאת, מה זה הדבר הזה, איפה זה מופיע. בקיצור, הוא אומר על זה כמה דברי הסבר. זה ספר שהוא כאילו לא כל כך מחדש, הוא מפנה אותך ממקום למקום, אבל אדם כמו רבי ניסים פה ושם זורק כמה מילים שהם גם כן לבחינת חידוש, ולכן זה ספר חשוב. הספר השלישי שהוא כתב נקרא בשם מגילת סתרים, והוא נזכר על ידי ראשונים, אבל גם כן לא הגיע לידינו בכלל, אלא רק אותם המובאות שהראשונים מביאים. מגילת סתרים זה כנראה היה ספר, מה שנקרא בימינו, מחבר שכותב על נושאים שונים, סימנים. סימן א', על סוגיה הזאת וזאת. סימן ב', על סוגיה הזאת וזאת. לא לפי סדר הש"ס, לא לפי סדר ענייני של נושאים, אלא הוא כותב על סוגיות שונות. והוא קרא לו מגילת סתרים, כי הוא כתב אותו לעצמו כאילו בדרך לימודו, והוא הקיף נושאים שונים מכל התורה, וראשונים מצטטים מהספר הזה. הרמב״ם מזכיר את רבינו ניסים בכבוד עצום. הוא כותב במקום אחד שהוא נמשך אחרי רבינו ניסים בצעירותו, כל מה שהוא למד מרבינו ניסים היה נחשב אצלו כדבר שהוא סומך עליו, שזה ככה. מקום אחד בפירוש המשנה הוא מזכיר שהוא מצא שיש לו כתב יד של מסכת בבא בתרא בכתב ידו של רבינו ניסים. רבינו ניסים בעצמו כתב את הנוסח של הגמרא, את המסכת, והוא מייחס לזה חשיבות שזה כאילו סמכותי. בקיצור, גם רבינו חננאל וגם רבינו ניסים היו סמכויות בעיני כל הראשונים שאחריהם, באותם ארצות שהכירו אותם, דיינו בספרד, בצפון אפריקה, במצרים, ורבינו חננאל גם באירופה. למה? כי כיוון שרבינו חננאל היה במוצאו מאיטליה, הפירוש שלו נשלח כנראה לאיטליה מוקדם, ומשם לאשכנז ולצרפת, והוא מוכר על ידי הראשונים בארצות האלה. אנחנו מדברים על המאה ה-11 למניינם. שלושת השבועים הם חיו בסוף המאה העשירית ותחילת המאה ה-11. רבנו חננאל ורבנו ניסים חיו במקביל לרבי גאון וקצת אחריו. כלומר, עד אמצע המאה ה-11. רק שנייה, בואו נראה עוד משהו מעניין שכותב בעל ספר הקבלה. הוא כותב שרבי שמואל הנגיד, שאנחנו נדבר עליו בהמשך, לא היום, טוב, רגע, זה בתוך פסקה רחבה. ונחזור להזכיר דברי ארץ אפריקיה. אחרי פטירת רב חושיאל, נסמכו במדינת אל-קיירוואן בנו ותלמידו רבנו חננאל, ורב ניסים ורבי יעקב בן סהין, שקיבלו מרבי חושיאל. וקיבל רבנו ניסים מרבנו היי, שהיה אוהבו מאוד, ושולח לו ספרים ותשובות על כל ספקותיו על יד. על יד על יד, סליחה. כלומר, כל פעם קצת. ורב שמואל הלוי הנגיד
על ידי רב ניסים היה שותה ממיו של רבי. רב שמואל הנגיד בספרד היה מקבל מרב ניסים את העתקים של התשובות שרבי היה שולח לרב ניסים. כלומר, רב ניסים היה בקשר ישיר עם רבי גאון, ורבי היה אוהבו מאוד, ושולח לו הרבה תשובות על ספקותיו, ורב ניסים היה מעביר את זה לרב שמואל הנגיד בספרד. מה היה הקשר בין רב ניסים לבין רב שמואל הנגיד? הוא מספר פה שהם היו מחותנים. ביתו של רב ניסים התחתנה עם בנו של רב שמואל הנגיד. טוב, בכל אופן, על חכמי ספרד נדבר בנפרד. בצפון אפריקה, כפי שאמרנו, קיירואן, זה היה בתוניס, היא הייתה עיר של תורה, עיר של ישיבה. שם היו רבי חושיאל, אחד מארבעת השבועים, ורבי יעקב אבן שהין, זה היה אביו של רבינו ניסים, הם היו בתקופה של רב שרירה, ואחריהם רב ניסים ורבינו חננאל בתקופת רב היי, ורב ניסים היה בקשר הדוק עם רבי. אלה הם שני הראשונים המקשרים את תקופת הגאונים עם תקופת הראשונים בארצות ספרד ושכנותיה. בהמשך נדבר על ספרד עצמה ועל אשכנז. גם באשכנז באותה תקופה כבר היה מרכז תורני, אבל הוא לא היה קשור באופן ישיר לדברים האלה. עליהם נדבר בעזרת השם.